כמעט היום, אנחנו רואים כל יום טיפולים בעצם לידות החדות שחווינו במהלך סוף שנת 2019, כל יום הפכים לרקן בכל הקבוצות בעולם, גם אצלנו, גם היום בארצות הברית, כאשר בעצם עליות שנעות בין 2.5 לפחות, עכשיו הקבוצתית, לא מופיע, בעצם בעיקר מניות הבנקים הולכים שעוברים, למרות שהיום קצת מסוגות קצת מרמות שהם קבעו בימים האחרונים, אבל סך הכל האווירה היא כרגע עוברים, הם חכים לראות כיצד הבנקים שחררו נוצרו אותם נפסים, על ידי זה בעצם נוצרו עוד לעונה עצמי שלנו. בעצם כן היא מעולה. סליחות, חריף. מה זה ברדיו? זה טורקי. בבקשה, כן. אנחנו בחיסות. סנאט? כן, כן. לא, אני לא הרעם. איפה עשית? פחות, זה חילה חשבת שם. ככה. בחיים הם לא יכולים לראות, אתה תקשיב לי תקשיב לי. חילה, חילה לא ממית, היא טובה. אתם הולכים לחיובים, כי אתם ביקשתם. כי לא יצטרך לחודש. מה זאת אומרת חשבות? תודה. קח ביס וגמרנו.